איפה אנחנו? אני חושבת שאנחנו צריכות ללכת לישון. אמרת שכבר מיליון פעם, אתה נכון? בוא נעשה הפסקה. לא, בואי, רק שנייה מגיעות, בואי. אני עייפה. כן. תביא לראות. לא, אולי תזכירי את החולצה שלך, את נראית כמו איזה, לא יודעת מה. נראה לי שזה משם. בואו. לא, אני אומרת לכם, זה משם. אני אומרת לך, הסתכלתי. צפון זה שם. אוקיי, אבל אנחנו צריכות ללכת מזרחה, נכון? לא יודעת. ואנחנו לא. תביא את המצפן, תביא אותו. זה לכיוון הזה. יאללה. טוב. נו, את לא סומכת עליי? בניווט הקודם אני הגעתי ראשונה. תביאי, נו. יעל, בואי. קומי, יאללה, זה לכיוון הזה. הגיע האחרונות. בנות? מה זה? מה לעזאזל? מה זה? טוב, זה לא משנה, בואו נלך לבדוק מה קרה שם. בואו, אולי יש נפגעים, נו. בואו. אולי לא כדאי ללכת לשם. מה לא כדאי? לא, עזבו, יאללה, אנחנו נפסיד בניווט, בואו, יאללה. נפסיק בניווט, מזוג התרסקת, רצינית? זה יכול להיות מסוכן. זה יכול להיות מסוכן. תודיעי בקשר, תנון צדיק, ונסיים את הניווט ויטפלו בזה. קודקוד. קודקוד, האם שומע? קודקוד, האם שומע? קודקוד. נו, גם לך זה לא עובד. נו, יאללה, בואו, יש לנו ציוד, אנחנו יכולות לעזור להם. נו, אתם רציניות איתי שאתם בכלל מתלבטות? אין לי כוח לקבל עוד פעם עונש, יאללה, בואי, נו, באמת. מה עונש? מסוק התרסק, בואו נלך מאיפה תראה שזה מטוס, אולי זה אב"ם? אולי זה פצצה? זה נראה לך כמו אב"ם? בואו נו, נמשיך. תשחש, נו, יאללה. בואי, טליה. דבור ויאללה, אני הולכת. תקשיבי, אנחנו ממש אני הולכת. את יודעת מה לעשות בכלל עם אני לא זה? משאירה מישהו בשטח, אני הולכת. אנחנו ממש קרובות לסיום. בואו נגיע צ'יק לא אכפת לי מהסיום, אני הולכת להציל את הבן אדם הזה. ישלחו חילוץ. את לא רוצה? יודעת מה לעשות. לכי לבד. את רוצה ללכת? כן, אני רוצה. זה יכול להיות לכי. מסוכן. היא יודעת מה לעשות. היא יודעת מה אמרו לעשות. לנו לא להתפצל. תבחר לשים את הזלזול הזה, אני הולכת. ביי. ביי. יאללה, בואי. אנחנו לא יכולות להשאיר אותה לבד. יעל, את רוצה לקבל עוד פעם עונש? את רוצה שיהיה 21? אין לי כוח לזה, באמת. אנחנו לא יכולות להשאיר אותה לבד. בואי נלך איתה. צ'יק צ'ק ונחזור. אני לא הולכת. תחליטי. את באה איתי או לא? זה פה קרוב. יאללה, נלך. יעל. אין לנו מים במימיות, בואי. אין לנו כלום. יאללה. יעל, את באה? פגרת! לכי איתה! חכי לי, נו, חכי.